שלום צופים יקרים, מסופר על אדם אחד שהלך ברחוב. פתאום הוא מגיע למדרכה צרה, הוא רואה שתי אנשים שעומדים שם, וזה היה אדם אחד ששיפץ את הבית שלו ועשה שביל מהבית שלו למדרכה, ואחד היה אדריכל. אומר בעל הבית לאדריכל, מה אתה אומר? עדיף לעשות פה ציפוי שיש לשביל או לעשות ציפוי של אבן ירושלמית? מה אתה חושב? מה אתה אומר? אותו אדם עמד שם. אמר, אני חושב שכדאי לכם לעשות ציפוי שיש, זה יראה הרבה יותר יפה עם הבית שהוא מצופה גם בשיש. אמר לו בעל הבית, סליחה אדוני, מה אתה מתערב? אתה בכלל פה עובר רק בדרך, מה העניין שלך בבית שלי בכלל? הוא אומר, מה סורת מה העניין שלי בבית שלך? את כל זה אתה עושה רק בשבילי. הוא אומר, מה? אני אבולה את הבית בשבילי, אני עושה את זה, מה זה קשור אליך? אמר לו העובר אורח, אדוני, למה אתה עושה פה שביל עם שיש, עם הכל? שכולם יראו איזה יפה זה, שכולם יראו מה, איזה יופי עשית פה. אז אני אומר לך, ממה התפעלו האנשים? אני בתור אחד שעובר פה, אני אתפעל יותר משיש מאשר מאבן ירושלמית. מוריי ורבותיי, זה מלמד אותנו דבר גדול. כשאתה עושה דבר, אל תעשה אותו בשביל הזולת. תעשה אותו בשביל עצמך. כשאתה שומר תורה ומצוות, תשמור בגלל שאתה עושה טובה לעצמך בעיקר. לא טובה לאף אחד, לא לבעל, לא לאישה, לא לילדים, לא לרב, לא לאף אחד. אתה עושה טובה לעצמך. כאשר אתה עושה מעשה טוב, עושה חסד, עושה מצווה, או כל דבר שאתה עושה, אתה עושה זה בשביל הנשמה שלך, בשביל לעזור לעצמך, בשביל לתת לך עוצמות, בשביל לתת לך עוד כוח ועוד התקרבות לקדוש ברוך הוא. אבל חס ושלום, אף פעם אל תעשה דברים בשביל שאחרים יראו, שיראו איך אני עושה, שיראו איך אני מתנדב, חס ושלום. הכל לעשות בעצני הלכת בשביל עצמך ובשביל באמת להתקרב לקדוש ברוך הוא. היו ברוכים.